שבע עם הניסיון הנוסף של הגורדנה במצב מצוין, הכדור שם פוגע בדרך בבן סער והולך החוצה. אבל הפעולה הייתה פעולה מצוינת, צופפים שבעה שחקנים עם כמעט תשעה שחקנים ברחבה באר שבע. הנה הכדור עולה ורז רחמים שומט, מזל גדול להפועל באר שבע. איזה יופי. הנה בקאי, הוא החזרת כדור איומה של אילוז, והנה 1-0 של רעננה, אביתר אילוז עם טעות קשה, וזהו חברים, אליס בקאי שאומר תודה רבה על המתנה שהוא קיבל כאן, וכובש את שער הבכורה שלו במדעי הפועל רעננה כאן בישראל. רעננה 1, באר שבע 0, וכמו שהיו הדקות האחרונות, השער הזה היה באוויר. יש תחושה שאביתר אילוז, אתה יודע, במשרד התיירות, וולקאמינג לאורחים, בפועק מסירה שלו לאחור, זה ממש בישול נהדר. מיד בתום ההתקפה הזו, גורדנה לאובן, הולך על ביתה מרחוק, איזה גול! קוראים לו אובידיו אובן, ויש לו לפעמים רגעים של קסם. איזו רגל הוא שולח, איזה כדור אדיר, ולדניאל ליפשיץ אין שום סיכוי, מטווח מפלצתי, באר שבע מנסה מהאגפים, ומנסה מהאמצע, ומנסה בדאבל פס, ואז מגיע אובן, ומקילומטר וחצי שולח את הכדור הזה לרשת. אבל תראה, זו הפעם אולי אחד הבודדות שהוא היה חופשי. נכון, נכון. ודיברנו על סילבס וסילבס בתוכנית המשחק. במזלה של באר שבע שאתה לא השופך. כי הם לא קיבלו, יש עכשיו ברדה. כן, זה גם נכון. שים לב, למליקסון, דאבל פס יפה שם עם ברדה. אני מניח שדרך הריאדה אל חריסה וגם בשישי ושערים נעקוב לא מעט. הנה באר שבע מנצחת את המשחק, לא להאמין. לא להאמין, רועי גורדנה בדקה 93. שיר צדק לא יצליח להעביר את הכדור שלו קדימה. סיום המשחק, הפועל רעננה 1, באר שבע 1.